אנחנו צריכים להיות כל הזמן ממוקדים בשליחות שלנו. ולשאול את עצמנו, מה אני יכול לעשות בשביל השליחות שלי? מה אני יכול לעשות בשביל להשפיע יותר טוב? מה אני יכול לעשות בשביל להפוך את העולם באמצעות מה שאני עושה למקום טוב יותר? כאילו להיות ממוקד במה שנקרא, במרחב בגבולות הגזרה שלי, רק שם יש לי יכולת להשפיע. איך אני יכול לגדול? איך אני יכול לעשות דברים? איך אני יכול לפרוץ גבולות פנימיים שלי? מה אני יכול לעשות? ואילו את התוצאות ואת הפרנסה, אני כאילו משאיר לבורא עולם. עכשיו, מה יוצא? שכל העולם בעצם התבלבל, הפך. אנחנו כל הזמן במרדף אחרי הפרנסה, איך נסתדר, ומה נעשה, והאם ההוצאות וההכנסות והתזרים של העסק יהיה תקין, וכמה משכורת נמשוך הביתה, וכמה זה, ואיך נגדיל הכנסות, ואיך נגדיל, איך שאני מדברת את זה, אתה תרגיש עכשיו את הלחץ הזה שעובר, ואיך נגדיל, ואיך נביא יותר, ואיך זה. כשבתכלס, על כל הדבר הזה, זה בכלל לא נמצא בתוך גבולות הגזרה שלי. אני שואלת את עצמי, מה אני יכולה לעשות היום יותר טוב מאשר אתמול. אני נשואה כבר מעל 18 שנים. אני אמא ל7 ילדים, וברוך השם, הפרנסה מבחינתי הייתה, אתה יודע מה, אפילו אני אגיד לא הפרנסה, הטריגרים של הפרנסה. ואחרי זה הטריגרים העסקיים. הם היו מבחינתי מורי הדרך הגדולים ביותר, בשביל להביא אותי לאיפה שאני היום. אני לא אדבר על הקשיים של הפרנסה, אבל אני כן אולי אגיד את המקום האמיתי שזה הביא אותי לשם. כי בסוף תמיד אנחנו שמים את הפוקוס על, אוקיי, איך נייצר פרנסה, או מאיפה ייכנס כסף, או על ההכנסות, או על התוצאות של מה שאנחנו עושים. ואנחנו כבעלי עסקים, הרי בסוף ממוקדי תוצאה, כאילו, בוא, שורה תחתונה, מה שנקרא bottom line, בוא נראה את התכלס, בוא נראה את ההכנסות, בוא נראה את התוצאות של הדברים שאנחנו עושים, ואיך אני גוזר מזה פרנסה הביתה. המסע המדהים הזה, כי בזכות הקשיים של הפרנסה והקשיים העסקיים ממש גדלתי, הוביל אותי ממש להבין את התמונה הנכונה, שבין, אוקיי, הנה אני, כתא משפחתי, ברוך השם, ברוך ילדים, עם המון צרכים, עם המון מה שנקרא דברים שאנחנו צריכים בשבילהם כסף, לעומת השליחות שלי בעולם, ולעומת הרצון שלי להשפיע. ומה צריך להיות באמת, מה שנקרא, היחס הנכון לכל הדבר הזה. ומה שגיליתי זה דבר מדהים, ואני אשאל את זה רגע אותך. האם יש לנו בסוף שורה תחתונה את היכולת להשפיע על התוצאות של מה שאנחנו עושים? אני יכול להשתדל. אם זה יצליח, אם זה לא יצליח, זה לא בהכרח תלוי בי. אני תמיד אומרת שכל עשייה שאנחנו עושים אותו ממקום של מרדף, היא לא תביא ברכה במה שאנחנו עושים. בגלל זה מאוד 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 חשוב לי שהתודעה שמאחורי העשייה שלנו תהיה מאוד מאוד מדויקת. למה אני עושה את מה שאני עושה? אם עכשיו התשובה שאני עונה לעצמי זה כי אני צריך לסגור את המשכנתא, או כי אני צריך לשלם את השכר דירה של המשרד, או כי אני צריך להביא כסף בביתה, התשובה תהיה שמשהו בעשייה הזאת, בפעולה, אם אני מוציא שיווק ממומן, אם אני מוציא פוסט, אם אני מוציא סטורי, אם אני עושה עכשיו שיחת זה עם לקוח, משהו שם לא יהיה מבורך, משהו שם לא יעבוד, משהו שם באנרגיה לא יזרום נכון. אבל אם אני שם פוקוס על איך אני גודל, איך אני מדייק, איך אני עושה יותר טוב, איך זה, ואת כל מה שנקרא הדאגות הכלכליות, אני אומר, גם ככה אין לי יכולת שליטה שם, אני יכולה רק להשתדל, אני יכולה רק לשפר את עצמי, אבל בסוף בשורה התחתונה אני לא סוגרת את העסקאות, אני לא יכולה להכריח אף בן אדם לעשות איתי עסקה, זאת אומרת, יש מלא שיטות של מניפולציה שאני לא מאמינה בהן, אבל איך בסוף שמה אני משחררת, ואז הברכה תבוא הרבה יותר בגדול. אבל אם תשימי לב, את מציגה פה את אחד החוקים הכי בולטים בעולם הזה. ברגע שאני נמנע ממצב, או נמנעת ממצב של נזקקות, כלומר, ברגע שאני לא נזקק למשהו, הכל מגיע עד אליי, ובצורה הכי מדויקת שיש. מדויק, זה מה שאני מלמדת. אז זה בדיוק, לזה אני קוראת הצלחה ניסית, וזו השיטה שלי. השיטה שלי מלמדת על זה שכשאתה רוצה להגיע ליעד מסוים, טוב מאוד, שמת את היעד, עכשיו שים פוקוס על איזה בן אדם ואיזה שליחות אני יכולה לגדול בה. ואז תראה איך שהתוצאות מגיעות עד אליך. עכשיו, חזרה למה ששאלת אותי על מבחינתי מה זה קשיי פרנסה. אז קשיי פרנסה מבחינתי הם מורי הדרך הגדולים ביותר, כי הם פשוט הביאו אותי לאיפה שאני היום. ואני יכולה להגיד לך שגם היום, כשיש, כשאין, כשהתזרים טוב יותר, טוב פחות, אני אגיד שזה כמעט, בשביל להיות אמיתית, כמעט לא מזיז לי. בסוף בשורה התחתונה מה שמזיז לי, זה שאני מקפידה על גדילה בעצמי, ושאני מקפידה על זה שהשליחות שלי תהיה מדויקת יותר, ושהיא הולכת וגדלה. ואני רואה גם שהתוצאות הן בהתאם, הן פשוט
הופכות להיות טובות יותר, בלי הרבה מאמץ. את משתמשת הרבה פעמים במילה שליחות, מטרה, נכון, אנרגיה, משמעות. נכון. אלו מילים שלוקח זמן להתחבר אליהן. אוקיי. מתי, במהלך החיים שלך, איזה כלים זיהית שעזרו לך למצוא את השליחות שלך? ומה היא בכלל השליחות במקום שאנחנו נמצאים בו? אני חושבת ששליחות היא, ברגע שאנחנו שנייה שמים הצידה עוד פעם את הלחץ הכלכלי, אנחנו פשוט מאפשרים לקול הפנימי שלנו לקרון החוצה, ושואלים את עצמנו באמת, רגע, מה התפקיד שלי פה בעולם? וזה המון אומץ להגיד, לא, זה לא מדויק לי, זה לא מדויק לי, אני רוצה את זה. וזה מדהים, כי הכובע שלי בתכלס הוא כובע של רבנית. וכשבאתי ואמרתי, אני לא רק רבנית, אני באמצעות הכוח של האמונה, עוזרת לבעלות עסקים להצליח יותר, והבאתי את המקום העסקי והיזמי שהוא בוער בי, כי אני בעצמי יזמית, בכל מהותי אני יזמית, כשהסכמתי לקול הפנימי שלי פשוט לבוא ולהגיד, אני לא רק רבנית, ואני לא רק מלמדת זה, אז אני חושבת שפשוט השליחות הזאת היא קרתה. אבל זה לא מספיק לרצות. אוקיי. הסכים איתי שאני יכול עכשיו לרצות את כל העולם. אוקיי. אני יכול לרצות שפע, אני יכול לרצות זוגיות טובה, אני יכול אוקיי. לרצות את כל העולם. אוקיי. בריאות. לרצות זה, כולם רוצים. אוקיי. מה ההבדל בין אלו שרוצים לאלו שבאמת, נקרא לזה, מקרבים את מה שהם רוצים אליהם? אתה יודע, זו שאלה נהדרת, כי בסוף תמיד אני אומרת, ואני אומרת את זה גם לילדים שלי, כשתרצו מספיק, זה יקרה. ולכן, איפשהו נדמה לי שזה כן נמצא מאחורי הרצון, כי אני מסכימה איתך שזה רצון עם המון המון פעולות והמון דיוק, אבל אם יש אפילו 1% שבו אתה רוצה ולא רוצה, או רוצה אבל מפחד, או רוצה אבל חושש להגיד לא לדברים שהם לא מדויקים לך, אז פשוט תחזק יותר את הרצון שלך, כאילו תרצה יותר, ואז זה באמת יגיע עד. עכשיו אתה שואל אותי, איך עושים את זה? בעיניי זה שילוב מדהים של דיוק, של הקשבה ושל פעולות, אבל פעולות לא דומות למה שעשיתי עד היום, כי אם אני בפעולות שהן דומות, אז זה מראה שטוב, אז מה אני אקבל? את אותן תוצאות. תשאל את עצמך, איזה פעולה חדשה אני יכולה לעשות בתוך זה? איזה דיוק חדש אני יכולה לעשות בתוך מה שעכשיו אני עושה? כאילו, בסוף זה מסע אינסופי מבחינתי, המסע של השפע, המסע של הפרנסה והכלכלה, הוא מאוד מקביל למסע של מימוש הפוטנציאל האלוקי שיש בתוכנו. וככל שיותר אני שואלת את עצמי, אוקיי, איך אני יכול לממש יותר מהפוטנציאל הזה שלי? אז אני לא יכולה לעשות את אותו דבר שעשיתי עד היום. הדרך מזמנת אותי לגדול, אבל זה לא משהו שאתה צריך לכפות, תגדלי, אתה לא עושה את זה בכוח, אתה לא מביא פטיש בום ואומר, יאללה, לבן אדם תגדול. זה משהו שהוא טבעי הרצון שלנו לגדול. וכשאני מאפשרת יותר לפוטנציאל האלוקי להתאבות ולבוא לידי ביטוי בעולם, בדרך ממילא אני בוחר החלטות אמיצות. דברים שהם לא נוחים, להגיד לדברים לא, שזה לפעמים הכי קשה, להגיד לדברים שהם לא מדויקים לי פחות. אז מגיע הפחד, והפחד יכול לשתק. יפה. פחד זה דבר נפלא. ותמיד יהיה לנו פחד. צריך להדגיש פה, אנחנו לא מלאכים, וגם אני, ויש לי פחד, ולפעמים מתהפכת לי הבטן, ולפעמים אני רועדת, ולפעמים אני אומרת, כאילו איזה פחד גדול. אבל פחד זה דבר נפלא, וזה אומר לנו שאנחנו בדרך, וזה אומר שאנחנו בכיוון נכון, ובסוף לממש פוטנציאל אלוקי זה שליחות ענקית. אנשים חושבים ששליחות זה לגעת באנשים אחרים. מבחינתי שליחות זה קודם כל להוציא לאור את אותו פוטנציאל פנימי שלנו, וכשאנחנו מאפשרים, אז אני תמיד אומרת שזה לאפשר לקדוש ברוך הוא כאילו להתגלות דרכנו, החוצה. אמרת שזה מפחיד. כן. ובתור אימא ל7 ילדים, שאת אחראית, את בעצם הלוויה של הבית שלך, כן. את אחראית על הילדים ועל בעלך. כן. איך את הופכת את הפחד הזה, פחד מכישלון, לדחף? ברוך השם, אני היום נמצאת במקום שאם אין סיכון זה לא מעניין אותי, ובגלל שאני כל כך יודעת שבמישור של הפרנסה של הבית ושל הצרכים של הבית, לא משנה מה אני לא אעשה, זה לא תלוי בי.
ולא משנה כמה יוקר המחיה יעלה, שורה התחתונה אני יודעת שזה לא על האחריות שלי, כי אני בסך הכל משתדלת, גם אם אני אעבוד 24 שעות, לא ייכנס לי שקל יותר ממה שבורא עולם החליט. ובגלל שאני שמה את כל האחריות של הפרנסה על הכתפיים של בורא עולם, כי הוא היחיד שיכול שורה התחתונה להביא את הפרנסה, אז אני באמת לא חוששת במקום הזה. ולפעמים מגיע ממני, לפעמים מגיע מבעלי, לפעמים מגיע יותר, לפעמים מגיע פחות. שורה תחתונה, הפרנסה מבחינתי לא על הכתפיים שלי. ולכן מה אני מאוד אוהבת סיכונים. סיכונים בגודל מסוים, סיכונים שהם בעיקר סיכונים פנימיים, גם כלכליים, אבל בעיקר פנימיים, שזה מבחינתי סיכונים באמת יותר גדולים. ולכן כל מה שקשור לזה שאתה אומר לי, אוקיי, רגע, אבל הפרנסה של הבית וזה, לא רלוונטי. הפרנסה של הבית מבחינתי על בורא עולם. זה לא שאני בן אדם לא אחראי, אני בן אדם מאוד אחראי, אבל זה לא יעזור. גם, כמו שאמרתי לך, גם אם אני אקח את כל האחריות עליי, פשוט ישתק אותי, אז בשביל מה? אז היום במקום הזה, אני חייבת סיכונים. כאילו, אני חייבת להרגיש שאני גדלה. ואיך אני יודעת שאני גדלה? כשאני קצת חוששת. אני יודעת שאני גדלה, זה עושה לי טוב. מגדל אותי. סיכון דורש חוזקה מאוד מאוד משמעותית בתחום האישיות שלנו. אוקיי. לצורך הדוגמה, כחלק מלקיחת סיכונים, יש את היכולת ואת הצורך הזה לקבל החלטות בשבריר שנייה. אוקיי. איך אפשר בעצם לקבל החלטות שנקרא לזה מהירות, מושכלות, מנותקות מרגש, במקום שהוא מפחיד ומלא ברגשות של פחד? עכשיו, אני אשאל אותך על זה כמה שאלות. א', מי אמר שזה צריך להיות בשבריר שנייה? בוא נטריס, בוא נטיל ספק בכל מה שאנחנו מכירים ויודעים. מי אמר שזה צריך להיות בשבריר שנייה? מי אמר שזה צריך להיות מנותק מרגש? אולי אדרבה, אולי זה צריך להיות מלא ברגש, אבל אני מאמינה שהתשובה מתקבלת איפשהו פה אפילו, בתוך הבטן. אתה יודע שזה דבר נכון. כשמשהו לא נכון, אתה פשוט יודע. ואם הדבר נכון, אז קדימה, אז עושים את זה. עכשיו, מה שלי מאוד עוזר, זה הידיעה שאני באמת לא צועדת לבד. אני מרגישה שבורא עולם איתי, ופה נכנס המקום הזה של האמונה ושל מה שזה נותן במישור העסקי, אני מרגישה שבורא עולם איתי ממש, ושאני באמת לא לבד. כאילו, מה שלא יהיה, א', אני יודעת שיש לו פתרון, אבל אני גם יודעת שבורא עולם איתי, ולכן אני לא חוששת. כאילו, אני אומרת, אני לא באמת לוקחת את ההחלטה הזאת. בורא עולם מכוון אותי למשהו, הוא איתי בתוך הדבר הזה, אז אני מרגישה שזה נכון. זה גם מפחיד, מעולה, אז זה סימן שזה עוד יותר נכון. אם זה מה שנקרא משתלב ביחד, אז זה מדהים. עכשיו, בשביל לדעת שאנחנו באמת, מה שנקרא בגדילה נכונה, ומממשים את הפוטנציאל האלוקי שיש בתוכנו, השילוב הזה שבין להרגיש שזה נכון, לבין זה שזה מרגש אותי, לבין זה שזה מפחיד אותי, זה רק מראה כמה שאני בדרך הנכונה, ואם משהו מרגיש לך לא נכון, אז זה לא נכון, וזה גם לא יעזור כן, בוא נדחוק, בוא כן נעשה, לא, זה לא נכון. תדעת, זה מרגיש בודד מה שאת מתארת פה, כי על פניו, את מציגה את הסיפור חיים שלך, שיש לך כבר משפחה וילדים והצלחה. אני לא בטוח שכל האנשים שמצליחים במישור חיים, למשל של פרנסה, מצליחים בהכרח בזוגיות. כלומר, לפעמים משהו, החלטה אחת מגיעה על חשבון הצלחה אחרת. איך אפשר להצליח? האם אפשר בכלל להצליח גם פה וגם פה? אז אני חושבת שזה, עוד פעם, אנחנו בתוך הפודקאסט הזה נשחט הרבה פרות קדושות, ועצם הידיעה הזאת שבסוף ליהודים מגיע רווחה בכל התחומים. וכן, כל התחומים יכולים להיות טובים ומוצלחים, אבל נצטרך לשים עליהם פוקוס, אז כל דבר בזמן הנכון שלו. ובוא נתחיל מנקודת מוצא שבורא עולם רוצה שיהיה לנו טוב, בכל התחומים. עכשיו, אם משהו מאתגר אותנו, אם איזשהו תחום מאתגר אותנו, פשוט סימן שאנחנו צריכים לגדול שם, צריכים לתת שם. עכשיו, מבחינתי, כאילו פרנסה היא הייתה מאתגרת, אבל היא הייתה גדילה מאוד גדולה, כן? אז כשאתה אומר שאולי תחום אחד יכול לבוא על חשבון האחר, אני חושבת שזה מתחבר לאיזשהו משהו שמאוד מלמדים ומדברים, ואני כופרת בתורה הזאת, שבשביל להגיע להצלחה צריך לשלם מחירים אישיים, מחירים משפחתיים, מחירים זוגיים, ואני אומרת שאם משלמים מחירים, משהו לא מדויק, משהו לא תקין. זאת אומרת, בסוף שורה התחתונה לא אמורים לשלם מחירים. כן, אתה בוחר מה לשים ומה להשקיע בדבר הזה, אבל אם אני עכשיו רוצה להצליח כלכלית, ומצד שני אני אימא, ואני גם ראיה, אני אשתו של בעלי, לא יכול להיות שבורא עולם יגיד לי, בשביל להצליח את צריכה לוותר על המשפחה שלך, בשביל להצליח את צריכה לוותר על הזוגיות, או על דברים שחשובים לך, או על הבריאות, או על מי שאת, או על מה שאת, או על עקרונות, זה לא יכול להיות.
ולכן אני אומרת שאם יש פער בין מה שהמציאות מזמנת לנו לבין מה שנכון, אז צריכים לדעת שהמציאות היא משקרת, לא מה שנכון. אז בשביל שלא יהיה פער, אני אשאל את עצמי. למה נדמה לי שאני צריך לשלם מחיר? א', מה המחיר שאני חושב שאני צריך לשלם? מה זה? מחיר זוגי, מחיר של זמן, מחיר של בריאות, מחיר של מה? מה המחיר של... למה אני חושב שאני צריך לשלם את המחיר הזה? כי מה? מה לא מדויק בעשייה שלי? מי אמר שצריך לעבוד 24 שעות? מי אמר שצריך לוותר על דברים שחשובים? אני אומרת בדיוק הפוך, במקום הזה נעבוד פחות, יבוא יותר ברכה, יבוא יותר שפע. עדיין, אתה שלמת כרגע מחיר, בוא נראה את הסיטואציה שאנחנו נמצאים בה עכשיו. אוקיי. את כרגע אימא. כן. עזבת את היום שלך. אוקיי. בחרת להגיע לפה. כן. אנחנו נמצאים פה כמה שעות. כן. ובחרת להיות פה, ויש לך מחיר שאת משלמת אותו. אוקיי. יש מחיר מאוד מאוד כבד. אמרת לידי, אני צריכה רגע לדאוג שהילדים שלי אימה לאכול. נכון. והזמן שלי קצוב, ואני נמצאת פה, ואנחנו צריכים... נכון. אני חושבת שצריך לשנות משהו בתפיסה של המחיר. כשאתה משלם מחיר, אתה מרגיש שאתה משלם מחיר. משהו בתוכך מרגיש לא שלם. אם אני עכשיו הייתי יושבת פה והייתי מרגישה שאני משלמת מחיר, הייתי עושה אוף למצלמה הזאת, ופשוט הייתי עפה מפה והולכת להיות איפה שאני צריכה להיות. ולכן, לשלם מחיר משמע, אני לא נמצא לא במקום המדויק שלי, לא ברגע המדויק שלי, לא באנרגיה הנכונה שלי, אני צריך להיות כרגע במקום אחר, או לעשות משהו אחר, או לבוא מאיזשהו תנועה אחרת. אז לשלם מחיר זה חוויה פנימית. אם אני עכשיו נמצאת פה, וטוב לי פה, ואני עושה את מה שאני צריכה לעשות, וזה חלק ממה שאני צריכה לעשות, וזה חלק מהייעוד שלי ומהתפקיד שלי, למה שאני ארגיש שאני משלמת מחיר? אז נכון שכרגע אני לא נמצאת במקום אחר, אבל אני גם לא צריכה להיות שם. אני צריכה כרגע להיות פה ולתת את כל מה שיש לי. לכן מה שאני אומרת זה שאולי נגדיר את זה, כי כל אחד מגדיר את לשלם מחיר בצורה אחרת. לשלם מחיר הכוונה שמשהו בא על חשבון השני. אבל לא צריך שמשהו יבוא על חשבון השני. זה אומר שאנחנו, אם אני מרגישה כרגע שלמה איפה שאני נמצאת ובמה שאני עושה, מבחינתי זה לא נחשב אצלי לשלם מחיר. אני כרגע יודעת שפה צריך אותי, אז פה אני נמצאת, אני נותנת את כל הטוב שלי, ומקום אחר כרגע פשוט לא צריך אותי. וכשאני אהיה שם, אני לא אחשוב על הפודקאסט הזה בכלל. אני הולכת לשם, הולכת לילדים שלי, הולכת להיות אימא, הולכת להיות אישה, וזהו, והולכת להיות שם. אז זה לא שבכל רגע נתון אני משלם מחיר. לא, אני נמצא איפה שאני צריך להיות. זה עונה? זה נותן תשובה לשאלה? אני לא בטוח. לא בטוח. אז מה עדיין חסר שם? אני אומר, מתאר לעצמי שכרגע צופים בנו אנשים. אוקיי. שאומרים, אוקיי, היא מציגה פה תיאוריה מאוד מאוד מקסימה, שאולי עובדת עבורך. אוקיי. שורה תחתונה, את משלמת פה מחיר. אבל, אוקיי, אז אם ככה אני צריכה לשאול אותך, אז אני חושבת שהכל זה פרשנות, אם ככה. בסוף, הרי כל דבר שקורה לבן אדם, הוא יכול להחליט איך להסתכל על זה, והוא גם יכול לבחור. אנחנו יהודים, אנחנו יכולים לבחור בכל רגע נתון. מה נכון לנו? אנחנו לא עבדים של נסיבות, או של סיטואציות, או של, הייתי אומרת אפילו, הרגלים שלי. אנחנו לא עבדים של מציאות. אנחנו יהודים, אנחנו בוראים מציאות, אנחנו מחוברים לקדוש ברוך הוא, אנחנו בוראים את המציאות. ובגלל זה, באמת אני אומרת שהפרשנות שלי למשהו, והלגיטימציה שאני נותן לעצמי, לבחור בדבר הנכון, היא תחליט, האם אני משלם מחיר או לא. אתה מבין? אז אולי זו פרשנות. אז אם אחד אומר, בסדר, לי עושה טוב להרגיש שאני משלם מחירים להצלחה. דחילה, כאילו, תהנה. אני לא רוצה להרגיש שאני משלמת מחירים להצלחה. אני רוצה להרגיש בשלה, גדלה, עושה את העבודה שלי, וההצלחה מגיעה עד אליי. למה שאני ארגיש שאני משלמת מחירים? כלומר, בעצם ההבדל בינך לבין אדם שמשלם מחיר, זה שאת מבינה שאת רוצה לשלב גם וגם וגם, נכון. ואת שואלת איך אני יכולה לעשות, אילו פעולות אני צריכה לבצע, כדי לאפשר גם את זה, וגם את זה. מדהים. וגם את זה, כדי שאני אוכל להיות במרחב שהוא נכון עבורי, כדי שאני אוכל להעניק יותר למשפחה, נכון. הילדים שלי. נכון. ובעצם זה לא תשלום של מחיר, זה תשלום של החזר השקעה עצמית. נכון. הייתי אומרת אולי התשובה לזה תהיה בזה שכאילו בן אדם אומר לעצמו, אני בעל עסק. אוקיי, אתה בעל עסק, אבל זה לא הזהות היחידה שלך. אתה גם רוצה להיות איש משפחה, אתה גם רוצה להיות בן זוג, אתה גם רוצה, כאילו, הזהות שלנו, לפעמים כשאנחנו בעלי עסקים או יזמים, אז המהות שלנו זה שאנחנו יזמים, אין חיים אחרים. אני אומרת, מה פתאום? למה? יש חיים אחרים, יש הרבה. זה זהות שהיא כחלק, כשאני מדברת תמיד על שליחות, אז יש לנו הרבה תחומי חיים שהם שליחות. והשליחות שלנו נמצאת בכל מקום, בכל דבר, וזה חלק מהייעוד שלנו. ששמנו את הפוקוס רק על היותנו בעלי עסקים, אז זה מאוד מובן שעכשיו אני בעל עסק כל היום וכל הלילה, בעלת עסק, לא, גם בבוקר כמה עם זה, גם בערב כמה עם זה, גם כשאני עם הבעל, גם כשאני עם הילדים, כל היום אני בסוף בעל עסק. לא, אני בוחר. ולכן אני אומרת
בסוף אנחנו כל הזמן עסוקים במימוש של ייעוד, ומבחינתי ייעוד שווה שליחות. שזה אומר, כשאני עכשיו בעסק, אני בעסק. כשאני עכשיו בבית, אני בבית. כשאני עכשיו דואג לכל דבר ובזוגיות וזה, אז כל דבר שאני נמצא בו, פשוט דורש אותי עכשיו, בדיוק כמו שכשאני בעסק, העסק דורש אותי. ולכן כשאני מרגיש שאני משלם מחירים, אני אומרת שווה לבדוק, האם אני מצליחה לשלב, האם אני נמצאת פה בשילוב של כל הדברים ביחד, והאם אני מאפשרת לעצמי, בוחרת את הגם וגם וגם וגם. אם למישהו טוב לעבוד 24 שעות, וזה מסתדר לו ומשתלב עם כל החיים, בסדר, בחרת, זה שלך. אני בוחרת אחרת, ואני בוחרת לא לשלם מחירים. אני רוצה להצליח בלי לשלם מחירים. כלומר, מבחינתך הצלחה היא לבחור, כן. לעשות דברים שאולי באותו הרגע הם לא בהכרח הכי נוחים שיש, אבל בהסתכלות רחוקת טווח, ההחלטה הזאת יכולה לקדם אותך לעבר המטרות שלך. כן, אני אומרת שההצלחה היא שילוב של גם וגם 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 וגם. היום יש תנועה כזאת של יאללה, בוא נתאבד על העסק, בוא נעבוד 24 שעות, מי שעובד יותר יצליח יותר, בוא נעבוד קשה. אני אומרת, בוא לא תיל ספק בכל הדבר הזה. יש היום כל כך הרבה אפשרויות, כל כך הרבה אנשים שיכולים לעזור לנו. למה נשאר לנו עדיין במיינדסט הדבר הזה שצריך להתאבד? אם אנחנו חושבים שצריך להתאבד, 100% שנשלם מחירים. אגב, אני מדברת כי הייתי שם. אני אספר רגע, ספוילר. אני מסוגלת לעבוד 24 שעות ביום, בגלל זה נורא חשוב לי היום הדיוקים האלה. והייתי במקום של לעבוד בבוקר כסחירה, אחר הצהריים להיות עם הילדים, לחכות בלחץ שהם ילכו לישון, ובערב לעבוד, ואני מסוגלת לעבוד 24 שעות. ואז ראיתי משהו נורא מפתיע, שנכנס כסף, אבל באותו מידה שהוא נכנס, הוא פשוט בורח, הוא פשוט יוצא. ושם הרגשתי שאני משלמת מחירים. שם הרגשתי שאני משלמת מחירים של חוסר סבלנות אחר הצהריים עם הילדים. שם הרגשתי שהכל על הכתפיים שלי, ששום דבר לא מסודר, שיש על היום, שהכל זה. וכשהבנתי שזה לא כמות הפעולות, וזה לא בוא נתאבד על הדבר, אלא בוא נעשה מה שמדויק ונכון, אני חושבת ששם קרה גם נקודת המפנה אצלי, בעסק, ברמת התוצאות. אני הייתי איילת, איזה כיף שצפית בסרטון הזה. בא לי לברך אותך, שבעזרת השם בורא עולם ימלא ויממש את כל משאלות לבבנו לטובה, גם בחלומות העסקיים שלנו, ויביא את החלומות הכי גדולים שלנו לפועל, וגם בחלומות האישיים שלנו שהם לא פחות חשובים, וברווחה כלכלית, וברווחה נפשית, ובשילוב של כל הדבר הזה ביחד, ושתהני מהדרך שלך. פשוט תהיה לך טוב, תודה לך, איזה כיף, ניפגש בעזרת השם בסרטונים הבאים. מוזמנת לשים עוקב ולהצטרף להיות לחלק מהקהילה שלנו, הולך להיות לנו כיף ממש.